שלום וברכה. הלימוד מוקדש לרפואת הפצועים בתוכם אלישע יהודה בן רות, לעילוי נשמת הנופלים בתוכם אהובנו נערן בן עופר ורחל, לחזרת השבויים במהרה, בריאים ושלמים, לחיק משפחותיהם ולהצלחת חיינו בכל מקום שהם. אנחנו בשעה טובה מתחילים את פרק ו' בהלכות מלכים ומלחמותיהם. היחידה הראשונה בפרק, החטיבה הראשונה, עוסקת במצוות הקריאה לשלום, 5 ההלכות הראשונות. אנחנו מתחילים את זה היום ונתחיל בהלכה א'. אומר הרמב"ם, אני מקריא, אין עושים מלחמה עם אדם בעולם עד שקוראים לו לשלום, אחד מלחמת הרשות ואחד מלחמת המצווה, שנאמר כי תקרא אל עיר להילחם עליה וקראת אליה לשלום. אז הרמב"ם פותח בזה שיש מצווה לקרוא לשלום בכל המלחמות, גם במלחמת רשות, גם במלחמת מצווה. זה חידוש גדול, נדבר עליו בהמשך. בהמשך אומר הרמב"ם, אם השלימו וקיבלו 7 מצוות שנצטוו בני נוח עליהם, אין הורגים מהם נשמה והריהם למס, שנאמר יהיו לך על המס ועבדוך. קיבלו עליהם המס ולא קיבלו העבדות, או שקיבלו העבדות ולא קיבלו המס, אין שומעים להם עד שיקבלו שניהם. כלומר, אומר הרמב"ם, יש למעשה 3 תנאים שהם 2. תנאי אחד הוא קבלת 7 מצוות בני נוח. הם צריכים לקבל על עצמם את 7 המצוות, בנוסף הם צריכים לקבל על עצמם להיות עבדים וגם להיות למס. הרמב"ם מגדיר את זה בהמשך, מה זה קבלת העבדות ומה זה המס. והעבדות הוא שיקבלו שיהיו נבזים ושפלים למטה, ולא ירימו ראש בישראל, לא יהיו כבושים תחת ידם, ולא יתמנו על ישראל לשום דבר שבעולם. והמס שיקבלו שיהיו מוכנים לעבודת המלך בגופם וממונם, כגון בעניין החומות וחוזק המצודות, בעניין ארמון המלך וכיוצא בו וכולי. והרמב"ם מביא ראיה מפסוק בספר מלכים לגבי שלמה המלך, שהמס הוא גם מס של עבודת המלך וגם ממונם. כלומר, לסיכום, לפני תחילת מלחמה צריך לקרוא לשלום, גם במלחמת מצווה וגם במלחמת רשות, והתנאים לקבלת, כדי שאפשר יהיה שלא להילחם, זה דבר ראשון, קבלת 7 מצוות בני נוח על ידי אותם עמים שאיתם אנחנו רוצים להילחם, ובנוסף קבלת עבדות ומס. זו דעת הרמב"ם. כפי שהערתי, הפתיחה של הרמב"ם, שהדין הזה שקריאה לשלום נאמר גם במלחמת מצווה, הוא חידוש גדול. בעצם המשמעות שלו, שגם בכיבוש הארץ, גם מלחמת 7 עממים וגם במלחמת עמלק, שהן מלחמות מצווה כמו שראינו, יש מצווה מראש לקרוא לשלום, ויש אפשרות לעמים הללו גם כן להשלים. ואנחנו נעסוק בזה בעזרת השם בהמשך. כדי לעמוד על החידוש שבדברי הרמב"ם, שמצוות הקריאה לשלום קיימת גם בזין עממים ובעמלק גם מלחמות מצווה, אני רוצה לקרוא את הפסוקים שהם המקור למצווה הזאת, למצוות הקריאה לשלום. הפסוקים מופיעים בספר דברים פרק כ' בפרשת שופטים, ואני אקריא כמה פסוקים. מתחיל עם פסוק י', כי תקרא אל עיר להילחם עליה וקראת אליה לשלום, והיה עם שלום תענך ופתחה לך, והיה כל העם הנמצא בה יהיו לך למס ועבדוך. ואם לא תשלים עמך, ועשתה עמך מלחמה והצרת עליה, ונתנה אדוני אלוהיך בידיך, והגית את כל זכורה לפי חרב. כלומר, בעצם אם הם משלימים, אז הם יהיו למס. אם הם לא משלימים, צריך להרוג את הזכרים. הפסוק קרא, פסוק י"ד, רק הנשים ואתה והבהמה וכל אשר יהיה בעיר וכל שלה תבוז לך, ואכלת את שלל אויביך אשר נתן אדוני אלוהיך לך. זאת אומרת, אם הם משלימים, יהיו למס. אם לא משלימים, את הגברים הורגים, ואת הנשים ואת הטף ואת השלל, אתה לוקח לעצמך. פסוק ט"ו הוא הפסוק החשוב, כן תעשה לכל הערים הרחוקות ממך מאוד, אשר לא מערי הגויים האלה הנה. כלומר, אומרת התורה בצורה מפורשת, שכל הדין הזה של הקריאה לשלום, ואם תשלים לך הייתה למס, ואם לא אתה הורג את הזכרים, זה נאמר דווקא לגבי אותם הערים שהן לא כלולות בזין עמי כנען. כן תעשה לערים הרחוקות ממך, שלא מערי הגויים, הכוונה לא בארץ ישראל. והמשך הפסוקים, פסוק ט"ז, הפסוק הבא, רק מערי העמים האלה אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה, לא תחיה כל נשמה, כי אחריהם תחרימם, החיתי, האמורי, הכנעני, הפריזי, החיבי והיבוסי, כאשר ציווך אדוני אלוהיך, למען אשר לא ילמדו אתכם לעשות ככל תאוותם אשר עשו לאלוהים וחטאתם לאדוני אלוהיכם. כלומר, התורה מדגישה שכל הדין הזה, שאפשר להשלים, ואז הורגים רק את הזכרים, ואת הנשים ואת הטף, ואת השלל, אתה לוקח לעצמך. כל זה נאמר לגבי הערים הרחוקות ממך, שלא מערי הגויים, לא מעמי כנען. אבל עמי כנען, יש ציווי שלא תחיה כל נשמה. ולמה? התורה מנמקת את זה, למען אשר לא ילמדו אתכם לעשות ככל תאוותם. בגלל שהבעיה היא שלא ילמדו אתכם לעשות ככל תאוותם, אז אסור לחיות כל נשמה. רש"י באמת שם על הפסוקים, בפרק כ' פסוק י', אומר רש"י, כי תקרא אל עיר,
במלחמת הרשות הכתוב מדבר, כמו שמפורש בעניין, כן תעשה לכל הערים הרחוקות. רש"י מסביר את הפסוקים ממש כפשוטם, שכל הדין של קריאה לשלום נאמר רק לגבי הערים הרחוקות, אבל זין עמי כנען ועמלק, יש מצווה שלא תחיה כל נשמה, צריך להרוג אותם, ולכן אין אפשרות לקרוא להם לשלום. זה כמובן בניגוד לרמב"ם, שסובר שגם במלחמות מצווה, גם שם יש מצווה של קריאה לשלום. הרמב"ן, שם לפסוקים, חולק על רש"י, ולמעשה מגבה שיטה, שהיא השיטה של הרמב"ם, שמצוות הקריאה לשלום היא קשורה, היא נוגעת גם לעמי כנען. הרמב"ן, שם בפירושו לפסוק, מביא את דברי רש"י, והוא אומר שרש"י מתבסס על ספרי, בספרי כתוב, במלחמת הרשות הכתוב מדבר. אבל מסביר את זה הרמב"ן בצורה אחרת. גם את הפסוקים וגם את הספרי מסביר הרמב"ן בצורה אחרת. ואומר הרמב"ן, אני מקריא כמה משפטים, והכוונה לרבותינו בכתוב הזה אינה אלא לומר שהפרשה בסופה תחלק בין שתי המלחמות. אבל קריאת השלום אפילו מלחמת מצווה היא, שחייבים לקרוא לשלום אפילו לשבעת עממים. אומר הרמב"ן, ההבחנה שהתורה מבחינה בין הערים הרחוקות לבין הקרובות, זה לא לגבי הקריאה לשלום, אלא לגבי מה עושים כאשר היא לא ענתה לשלום. אם ענתה לשלום, אז במובן הזה, אין הבדל בין עמי כנען לבין שאר העמים, שהם צריכים לקבל שם מצוות בני נוח, כמו שכותב הרמב"ם, ולקבל להיות עבדים ומס. מה קורה כאשר הם לא מוכנים לשלום? פה יש הבדל בין הערים הקרובות לערים הרחוקות. שהערים הקרובות, אתה יכול להרוג את זכורה ולקחת את הנשים ואת הטף ואת השלל, והערים הקרובות, זין עמי כנען, אז נאמר הציווי שלא תחיה כל נשמה, רק כאשר הם לא מוכנים להשלים. הרמב"ן גם מביא לזה ראייה. הראייה שמביא הרמב"ן זה מקריאת משה לשלום לסיחון. אני מקריא את המשפט הזה. שהרי משה, כן, בדברי הרמב"ן אני קורא, שהרי משה קרא לשלום לסיחון מלך האמורי, ולא היה עובר על עשה ועל לא תעשה שבפרשה, כי אחריהם תחרימם, ולא תחיה כל נשמה. כלומר, מביא הרמב"ן ראייה מזה שמשה רבנו עצמו קורא לשלום לסיחון, למרות שהוא אחד מזין עמי כנען. סימן שהקריאה לשלום היא קיימת תמיד. אבל ההבדל שהתורה מבדילה בין הקרובים לרחוקים זה לגבי מה תהיה התגובה שלנו כאשר הם לא יסכימו להשלים. כנראה שרש"י יסביר את הדין, את הקריאה לשלום של משה רבנו לסיחון, שכל הדין שנאמר שצריך להרוג את העמים, נאמר כאשר נכנסים כבר לארץ. אבל לפני הכניסה לארץ, עדיין אפשר לקרוא לשלום, ובעזרת השם נמשיך בנושא הזה, כמו שאמרתי, גם מחר. בינתיים לסיכום למדנו שיש מחלוקת בין רש"י לבין הרמב"ן, והרמב"ם, האם מצוות הקריאה לשלום נאמרה רק לגבי מלחמת רשות בעמים רחוקים, ככה סובר רש"י, וככה אפשר להמשת הפסוקים, והרמב"ן והרמב"ם סוברים שגם בזין עמי כנען וגם ביחס לעמלק נאמרה המצווה של קריאה לשלום. בשורות טובות, ישועות ונחמות, כל טוב.